מפריע לי, את שרה, זה מפריע לי לקרוא. הרילס קאט הזה, חבל על הזמן הזה, זה מה מהמם. טוב, נו, מה, כמה שעות? מה, אתה דיסלקטי, תגיד לי? שנייה, עוד כמה שורות. טוב. אז ככה. אני ידעתי. לא, אני ידעתי, תמרה היא פשוט סתם התלהבה, סתם. טוב, היא לא רגילה לקרוא בלי טעמי המקרא. זה מדהים! מאמי, את נורא מוכשרת! באמת? כן, זה ממש טוב. אתה לא אומר את זה סתם? לא, זה ממש טוב. יו, חבל הזמן. יפה. איך אני שמחה שאתה אוהב את זה. טוב, עוד פעם השיר הזה. נקרא למה שיש בינינו אהבה. יו, אני חייבת להכניס אותו בקליפ, בקליפ של רני ותמרה על יחטה. מה אתה אומר? יחטה בטלנובלה? אה, wake up and smell the apropos, אחותי. What?